אני לא יודע, גשם וזה. לא, שאר לחזור, אמרתי לו. יאללה, תוציא את הפטישות, תתחיל, אמרתי לו. לא, הוא יגיע, בסדר, עד שהוא יגיע תתחיל לחצוב. זה נראה לך. מה איזה תפוקה אין לך ביום כזה? עבדתי בחוץ, אחרת גשם, הוצאתי 36 שלי מהאוטו. 36 שלי, אמרתי לדולה תחזיק ככה. עבדתי לך 36 שלי. אני ירד גשם בבוקר, אחרי שהורדתי את הילדים, באתי לסדר דברים בחוץ. פעם אחרונה. 3 דקות, כולי שרוט, רטוב, לתפקולי, היה שעה וחצי כל טיפה ירדה ככה. נסעתי באור עקיבא, אכלתי. טיפה התיישבנו. אמרתי לך, אחי, אני לא מחנה, אני מחנה בחניון ונעלה למעלה. לא, אני מזמינה דברים. רגע, תעלי